סבא יקר, חנן בשוראי, ששני נכדיו כן. שבו אתמול, מן השבי, נועם ואלמה. שלום לך, חנן, אתה שומע אותי? אכן. איך אתה מרגיש עכשיו כשהנכדים שלך, נועם ואלמה, חזרו הביתה? קודם כל, זה הקלה גדולה, ואני חושב שזה גם... הייתי אומר, נקמה באויב. אבל בהחלט דבר שחיכינו לו כיהלום אבוד. כן. אתה כבר הספקת לפגוש את הנכדים? את אלמה ואת נועם? אני דיברתי עם הבת, קצרות מה שנקרא, ומחר אנחנו מפליגים לשם. מכאן לתל אביב. הם נמצאים בתל אביב אצל הסבא השני. איך הם מרגישים? יצא לך לשאול אותם מה שלומם? איך הם מרגישים? דיבור ממשי לא היה, ואני גם לא רציתי כאילו להטריד אותם בכל מיני שאלות, כי מחר אנחנו נמצא את השאלות ואת התשובות מפיהם, בניחותה, בלי ללחוץ עליהם. ולדבר גם על דבר, רק על דברים חיוביים. כן, לא נטריד אותם בשאלות. כן. ודאי, אין צורך לזה, אין כן, צורך גם. אני בטוחה שיהיה לכם מפגש מרגש, מאין כמוהו, חנן בשוראי. כן, תודה רבה לך על הרעיון הזה. בהחלט. תודה. כל טוב ובשורות טובות בבניין הארץ ונוחם. אמן, אמן. כל טוב.